ידידיי שעושים רבות כל כך למען העיר ביתר, למען ההתיישבות, למען הציבור החרדי ולמען כלל אזרחי ישראל. שר הפנים ידידי אריה דרעי וידידיי סגן השר, שר החינוך הרב מאיר פרוש, סגן השר משולם נהרי, ידידנו יושב ראש ועדת הכספים משה גפני, חברי הכנסת אייכלר וחבר הכנסת מוזס, כולם פועלים ועושים. חבר הכנסת פרוש, יש לך גם מניה מיוחדת בביתר, זה אני יודע, במשך שנים רבות. אני הייתי שר השיכון ואתה היית סגני. רבני העיר המכובדים, הרב אורדנטליך והרב טופיק, ראש עיריית ביתר עילית הנמרץ, הרב מאיר רובינשטיין, ממלא מקום ראש העיר, הרב יצחק רביץ, הוא בנו של ידידי הבלתי נשכח, הרב אברהם רביץ, זיכרונו לברכה, ראשי מועצות מהסביבה, רבני העיר שהזכרתי, נכבדי העיר, קהל נכבד. ישנם מקומות שיש לי קשר נפשי עליהם, קודם כל בגלל שמם. כשאני שומע את השם ביתר, אינני יכול להישאר אדיש. אני מתרגש. עוד לפני למעלה מ-2,000 שנים התקיים באזור הזה יישוב יהודי פורח. ומאוחר יותר, בימי מרד בר כוכבא, הדהדה כאן תרועת הלוחמים שנאבקו בגבורה באימפריה הרומית. הם עמדו 3 שנים מול נחשול אדיר, מכשול צבאי שצבא כאן על יהודה, והם סירבו להיכנע לו. אמנם בסופו של דבר ביתר הנלכדה יחד עם יודפת ומסדה, הם נפלו, היא נפלה, אבל זכרה וזכרם המשיך לפעם בלב האומה. אני התחנכתי על הרעיון הלאומי ותנועת ביתר היא השורש שלו. ביתר מסמלת חיבור לשרשרת הדורות, עוז רוח, גבורה ואמונה בנצח ישראל. הדור שלנו זכה להגשים את מה שדורות רבים חלמו עליו בעמקי הדיכוי וההשפלה. חזרנו לנחלת אבות, לארץ זבת חלב ודבש. הפכנו אותה לארץ זבת חלב ודבש. וזוהי תמצית ההיסטוריה שלנו. יש שבת חזון ויש שבת נחמו. אחרי החושך בא האור. אנחנו פועלים להביא את האור. אנחנו פועלים במרץ לטובת ההתיישבות בכל חלקי הארץ. הנה ראש הסגל שלי, יואב הורוביץ, היה הבוקר, לא רחוק מכאן, בנתיב האבות, יחד עם ראשי המועצה והתושבים, על מנת לנסות למזער נזקים במסגרת החוק. ואתמול כינסנו את כל הגורמים, משרדי הביטחון, השיכון והאוצר, כדי להביא בהקדם לחידוש העבודות להקמת היישוב עמיחי למפוני עמונה. מגיע להם בית, ובהקדם. אין ממשלה שעושה יותר למען ההתיישבות בארץ ישראל מהממשלה בראשותי. והנה אנחנו ניצבים היום בביתר, בלב עיר ואם בישראל, שקמה לפני שנות דור מן הגבעות החשופות והטרשים. היא מונה למעלה מ-50,000 תושבים, ואני בטוח, כן, ידידי ראש העיר, אני בטוח שהמספר ילך ויגדל. אני עוקב אחרי פתיחת גני הילדים כאן. ביתר עילית, אתה לא מצליח לעקוב, אבל אני עוקב. ביתר עילית היא אחת מן הערים הצעירות והצומחות בישראל, וכל זה, כפי שיודעים חבריי השרים וסגני השרים וחברי הכנסת, הם יודעים שהדבר הזה מצריך התפתחות מקבילה בנושא הדיור, בתשתיות, בחינוך, בתעסוקה, בשירותים לתושב. ואנחנו כמובן בממשלה ערים למכלול הצרכים הללו, ויש לנו מחויבות להמשיך בפיתוח העיר.
אנחנו הולכים לבנות כאן עכשיו, לקצר כאן כביש, מה שיוריד, הכביש החדש יוריד בערך, נדמה לי, רבע שעה עד 20 דקות, עד 20 דקות, בלהגיע הנה. כלומר, ירושלים הופכת לפרוור של ביתר, בהיפוך, כן. ככלל, הפרזה. אבל היא חשובה, משום שהיא מראה את החיבור. את החיבור בין ציון, אתם יכולים לצאת כאן החוצה, ולראות כאן את ירושלים, כפי שלוחמי ביתר ראו את ירושלים. ואנחנו מחדשים את ירושלים, מחדשים את ביתר, מחברים ביניהם. וככלל אנחנו דואגים לכל אזרחי ישראל, לחילונים, לדתיים, לחרדים, ליהודים, ללא יהודים. אבל אני מדגיש ביום הזה באופן מיוחד, חשוב לי שהציבור החרדי, שאני רוחש לו כבוד עמוק, לא יקופח. כולנו אחים, כולנו שווים. כשאני יושב עם הנציגים שלכם בממשלה, וגם בכנסת, כל יום ראשון יש ישיבת מפתח, זו ישיבת ראשי מפלגות, ובאים החברים, ואנחנו דנים באתגרים ובבעיות השונות, והדבר נעשה ב... אני אומר את זה בצורה הכי מדויקת, ברוח טובה. יש רוח והיא טובה. יש חום הלב ויש שכל ויש תבונה, ומתגברים יחד על הבעיות ומקדגים יחד את המשימות. כאן אנחנו פועלים יחד באחווה, בכבוד הדדי, בשותפות אמיתית. לא בהתנגחויות, לא בפוגענות. זו איננה דרכי. הציבור החרדי הוא חלק מהמדינה וחלק מהעם, והוא צריך לקבל את מה שמגיע לו באופן הגון ושוויוני. אני גם מבקש לומר לכם, ניהול עיר דורש עיסוק נרחב בענייני חולין, בנייה, כבישים, ביוב, אדמיניסטרציה, גבעות, יערות, הכל. כל הדברים הללו חשובים. אבל אסור שיגרע מהם דבר אחד, וזה הרוח. כי בלי רוח אין רציפות לדורות. אין מורשת, אין עם, וגם אין עתיד. למיטב התרשמותי, בביתר עילית יש מהכל. יש רוח ויש חומר. יש תורה ויש קמח. יש ישיבות ויש בתי מדרש. ויש רבים שיוצאים לעבודה. שוק התעסוקה, אתם יכולים למחוא כפיים, זה מסתור. זה אפילו רצוי וחשוב. שוק התעסוקה קולט בזרועות פתוחות את בני הציבור החרדי, גברים ונשים. יש הערכה גבוהה מאוד ליכולת שלכם, ליכולות שלכם, לחוכמה, לעומק. והבסיס לכך הוא אותו מעיין נצחי שממנו אנחנו שואבים בכל דור מים חיים. בשבת הקרובה, כהרגלי מדי שבוע, אני אקרא עם משפחתי את פרשת ואתחנן, ולאחריה את הדברים המופלאים של הנביא ישעיהו בהפטרה: נחמו, נחמו עמי. זאת נחמתנו, לראות בבניין ציון וירושלים, לראות בבניין ביתר עילית, לראות בהפיכת הגבעה החדשה לשכונה שמאכלסת מאות משפחות. תודה רבה לכולכם. שאו ברכה והרבה הרבה הצלחה בשם עם ישראל, למען עם ישראל. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה.